ברוכים הבאים לשיחות בין הסדינים, הפודקאסט של מסעות הלב. אני ליטלי שפון, ובכל פרק נפתח כאן שיחה כנה על זוגיות, אינטימיות, מיניות, גוף, רגש, פחד, קרבה, וכל מה שבאמת קורה מתחת לפני השטח ובין הסדינים. נדבר כאן בלי מסכות, בלי משחקים ובלי קלישאות, כדי להבין איך יוצרים חיבור אמיתי, קודם כל בתוכנו, ואז גם עם אחרים. אז יאללה, בואו נתחיל. ברוכים הבאים לפרק נוסף של שיחות בין הסדינים, והיום נמצאת איתי מלינה רינברג, נכון? ביטאתי נכון? נכון. מלינה היא מנחה ומאמנת לאינטימיות עמוקה ומיניות טנטרית, מטפלת זוגית ואישית בגישה סומטית, יוצרת ומערכת הפודקאסט החיים בדרך הטנטרה, ובעלת המועדון הדיגיטלי לחיים בדרך הטנטרה. נכון. איזה כיף שאת כאן. תודה שהזמנת אותי. וואי, זה היה הרבה דברים להגיד. את עושה הרבה דברים. זה היה תמצות. זה היה תמצות. של מה שאני עושה לאחרונה. אבל אם אני עושה כזה, המילה שהכי יוצאת פה זה טנטרה. נכון. נכון. לב הפלא, וזה... זה נכון. זה אחד מהנושאים שלנו כאן. טנטרה כדרך חיים. נכון. אז תספרי לי איך בכלל הגעת לתחום הזה? איפה זה פגש אותך? האמת שאת המילה טנטרה שמעתי לפני, נסה לי זוכר רגע, מה זה היה, אולי נגיד 2010 כזה, אולי משהו כזה, אולי קצת יותר. כשהייתי בזוגיות עם הגרוש שלי, ואז יום אחד הוא אמר לי, אולי אני אלך לסדנת טנטרה. אמרתי לו, על מה אתה מדבר? ולדעתי הייתה לי שיחת טלפון עם מישהי מישהי שהיום היא כזה אחת מהמאוד מאוד ותיקות מעולם הטנטרה, ששקלתי ללכת לסדנה, ובסוף לא הלכנו. לא ממש ידעתי מה זה. הייתי בזמנו מורה ליוגה ופילאטיס, ולא ידעתי שיש בכלל קשר בין יוגה ובין טנטרה. ובערך ב-2017, בערך לפני 9 שנים, הלכתי לפסטיבל מיניות בפעם הראשונה, מתוך סקרנות כזה, מתוך זה שהלכתי למלא פסטיבלים. ושם נכנסתי לסדנת הטנטרה הראשונה שלי. וזה היה מעניין, והיה בזה גם דברים מפחידים, והיה בזה גם דברים מוכרים. זו סדנת טנטרה זוגית, ונכנסתי עם מישהו שהכרתי לפני רגע, והיה לי כזה מלא... את זה אני לא אעשה איתך את זה, כן, מה קורה פה וזה. ואז המשכתי פשוט ללכת לכל מיני פסטיבלים כאלה של מיניות מעודעת ומקודשת, וגם להכיר אנשים. בעצם, האמת היא שבאותו פסטיבל הכרתי מישהו, והיה לנו איזה חיבור, והוא בעצם היה מין סוג של החניכה הראשונה שלי בערך בעולם הטנטרה. לפני זה, האמת היא, הכרתי עוד כמה אנשים שאמרו לי שיש דבר כזה. קיצור, זה הגיע כזה נורא זה פשוט הגיע. כל פעם הגיע איזה סדנה, איזה מישהו שהכרתי, עד שעברתי לפני 7 שנים, עברתי לאזור פה. היה לי לפני זה סטודיו ליוגה ופילאטיס, והייתי הולכת לסדנאות ופסטיבלים, ואפילו התחלתי להנחות קצת כזה בכנס יחסים ואינטימיות, העברתי שם סדנאות עיסוי תאילנדי. כן, זה גם משהו שעשיתי. וזהו, כשעברתי פה לאזור, זה היה כזה טוב, מה אני הולכת לעשות? ואני אפתח סטודיו ליוגה? לא, יש פה מיליון. והתחלתי ללמוד, ולמדתי כמה וכמה וכמה קורסים, והתחלתי לטפל ולעבוד בזה, והמשכתי ללמוד עוד ועוד ועוד מלא דברים שגם קשורים לעולם הטנטרה, כמו טיפול זוגי וטיפול בטראומה וקואוצ'ינג וכזה, ולהעביר סדנאות, כן, ומכל הסדנאות והפסטיבלים שהייתי הולכת עליהם שהיו קשורים למיניות, תמיד נכנסתי לסדנאות טנטרה, כי זה הכי עניין אותי. לא עניין אותי כל כך הסדנאות מיניות וזה, זה היה בסדר, אבל זה לא היה העיקר. פשוט עולם הטנטרה נורא סקרן אותי. אני חושבת שהרבה אנשים מקשרים בין טנטרה למיניות. כן. כאילו יש איזו תפיסה קצת מעוותת שם, שטנטרה שווה למיניות. כי בתכלס, אם אני חושבת על זה, אז איך שאני נחשפתי לעולם הטנטרה, ואני עוד הייתי מורה ליוגה, ולמדתי המון דברים שקשורים לעולם הטנטרה, מה שנקרא יוגה טנטרה, בקורסי הכשרה שלי ב-2012, אבל לא היה לי מושג. זאת אומרת,
לא ידעתי שזה טנטרה, אבל כשאני נחשפתי לזה, זה היה דרך פסטיבלים של מיניות. אז כבר יש את ההקשר הזה, זאת אומרת, אין כל כך היום פלטפורמות או מקומות, לא משנה מה זה, כאילו, סדנה, פסטיבל, להיחשף לעולם הטנטרה, שהוא לא דרך מיניות, דרך משהו שהוא קושר למיניות. ואז יש את ההקשר הזה. אבל הטנטרה זאת דרך חיים שהיא לא קשורה באופן ישיר למיניות, היא רק קשורה לאנרגיית חיים, והיא משתמשת באנרגיה המינית, והטכניקות והפרקטיקות של עולם הטנטרה מאוד תורמים, ויכולים לתרום לחיי המין, אבל זה לא העיקר. זה לא העיקר. כן. אז מה זה בעצם אנרגיית חיים? אנרגיית חיים, קודם כל זה פרנה, שפרנה זה האנרגיה שיש לנו, כי אנחנו חיים. אם לא הייתה לנו פרנה, אז לא היינו פה. וזה משהו אחד, זה אנרגיית חיים, ואפשר בתוך האנרגיית חיים הזאת שיהיה לנו כמו אחוזים ממנה, כמו בטריה. זאת אומרת שהבטריה שלנו תהיה מלאה, בפול, או שהיא תהיה כזה, אבל עדיין יש אנרגיית חיים. אז הטנטרה קודם כל מתעסקת להעצים את אנרגיית החיים, שיהיה לנו יותר ממנה, זה דבר אחד. זה אנרגיית חיים, והיא לא בהכרח קשורה לאנרגיה המינית. זאת אומרת, כשאנרגיית החיים שלנו, בבטריה שלנו בלואו, אז כן, אז האנרגיה המינית שלנו נפגעת מזה. וכשהבטריה שלנו מלאה, אז יש לנו הרבה יותר תשוקה ואנרגיה מינית. אבל אנרגיית חיים היא לא האנרגיה המינית. האנרגיה המינית היא חלק מהאנרגיית חיים. האנרגיה המינית, יש הרבה דרכים להסתכל עליה. אפשר להסתכל על זה דרך אנרגיית הקונדליני, שזה משהו אחד, שהיא אנרגיה שהיא יכולה לעלות ולייצר תחושה כמו שאנחנו חווים במיניות. זאת אומרת, תחושות של עונג ותחושות של רטטים וצמרמורות ודברים שאנחנו גם קוראים להם כמו חרמנות. אוקיי? זה לא בהכרח. זה לא, זאת האנרגיה, זאת אחת מהדרכים לתאר אנרגיה מינית. אבל את יכולה להתחבר לאנרגיה הזאת, ולא בהכרח להיות במיניות, ולהרגיש את הרטטים. זה כן, בוודאי. אז השאלה אם זה נחשב אנרגיה מינית, או ש... אז זהו, אז יש להבדיל בין אנרגיית חיים לאנרגיה מינית, כי אנרגיית חיים יש לנו כל הזמן, ואנחנו לא כל הזמן חווים אנרגיה מינית. בגלל זה אני רגע מייחסת לקונדליני, וגם הקונדליני זה כזה, זה משהו שהוא לא חייב לקרות. אנרגיה מינית זה האנרגיה הזאת שהיא זורמת, ויש לנו תחושות ממש חזקות בגוף, שאנחנו כמו, כאילו היא עוד יותר מין ליקוויד כזה, שהוא עוד יותר מין מיצוי כזה אם האנרגיית החיים היא מים, שזורמים בגוף שלנו, אז האנרגיה המינית היא איזה מיץ כזה, איזה נקטר, שהוא טעים ומתוק כזה, וזה עוד יותר נותן עוד יותר טעם לחיים, ואפשר להשתמש באנרגיה המינית למיניות, ואפשר להשתמש בה למלא דברים אחרים, כמו למשל יצירה, כי האנרגיה המינית בעצם נמצאת ככה בצ'קרה השנייה שלנו, שזה באזור של הבטן, וזה גם, הצ'קרה השנייה היא גם מיוחסת לאנרגיה המינית, והיא גם מיוחסת לאנרגיה היצרית, וגם היצרנית, וגם של היצירה, וגם של הרגשות. וזה הכל מחובר ביחד. אז זה אומר שאם אני מרגישה חרמנות, אני יכולה רגע לתעל את זה ליצירה, או לכל מיני מקומות אחרים שהם לאו דווקא מיניות. כן. כן. מטורף. נכון. וזו אנרגיה כל כך חזקה, כאילו... כן, זה בדיוק העניין, זה כמו זיקוק של אנרגיית החיים בכזה, אני לא צריכה לתאר את זה במילים, חוץ בצורות כזה, כן, כי זה עולה, כי זה עולה וזה מתפזר, ואז מי שלא יודע איך לעבוד עם זה, הדבר הראשון שהוא רוצה לעשות, זה למצוא איזשהו מישהו לפרוק את זה איתו, או עליו, או פשוט לפרוק את זה. אבל אפשר לפרוק את זה, וזה בסדר אם זה יותר מדי, אבל הרבה פעמים גם הדבר הזה מעיד על זה שיש לנו גם אנרגיה רגשית שאנחנו רוצים לפרוק, ואנחנו לא יודעים מה לעשות איתה, ואנחנו בכלל לא מודעים לזה, שכל הדבר הזה זה בעצם אנרגיה רגשית של עצבים, או של כעס, או של משהו כזה. אז יש פה כאילו כמה דברים, גם רגע את האנרגיה הזאת שהיא מופלאה, ואפשר כזה, אני לא אוהבת את המילה להשתמש, אבל לחיות אותה דרך כל מיני מקומות, וגם את הדבר הזה שפעמים יש לנו איזשהו רגע שהוא תקוע, ואנחנו רוצים לפרוק אותו, ודרך המיניות בעצם אנחנו פורקים אותו.
הרבה פעמים אנשים פורקים, וגם אני באופן אישי, אבל באופן מודע אני עושה את זה, אנחנו פורקים סטרס, אוקיי? דרך מיניות. אוקיי? כשיש לנו סטרס, יש המון דרכים לפרק סטרס. להוציא החוצה, להגיד כן, להוציא החוצה, אז לפעמים עושים את זה דרך מיניות, יש אנשים שעושים את זה באופן קבוע, רק דרך מיניות. ואז הדבר הזה יכול לגרום למיניות שהיא לא מדויקת, שהיא לא מודעת, שיש בה כל מיני דיספנקשנים, כמו שפיכה מהירה ועוד כל מיני דברים כאלה. וגם כן. אין את הדבר הזה שרגע מעלים את האנרגיה למעלה, כאילו אין שם את ההתפתחות. כן, אין את השליטה. זאת אומרת, את זה שאני חייבת לפרוק, ואז גם הדבר הזה הרבה פעמים גורם להיות למשל במיניות שאנחנו לא באמת רוצים להיות בה, לא משנה אם זה במיניות זמנית, כאילו במיניות חד פעמית, או במיניות עם בן או בת הזוג שלי. זאת אומרת, פשוט להשתמש במיניות כמו כלי לפורקן, במקום לפרוק את האנרגיה הרגשית הזאת בכל מיני דרכים אחרות, שהן רבות ומגוונות, והטנטרה יש לה בעצם מלא דרכים, ומלא כלים שאפשר באמצעותם להניע את האנרגיה הזאת ולהשתמש בה. לפעמים לפרוק אותה ולפעמים להביא אותה ליצירה. בעצם לבחור מאיזו דרך היום אני רוצה. כן. רוצה. וכאילו דיברנו על זה קצת לפני, שנגיד אני בתחילת הדרך הייתי בטוחה שכדי להיות אישה טנטרית, אני צריכה להיות מינית ומוחצנת ולהוציא את זה ולעשות כמה שיותר מיניות. וככל שאני כזה צועדת במסע הזה, אני ממש מגלה את ההפך. שזה ממש לעצור, להקשיב, ואז לראות מה נכון לי, מה הגוף שלי מספר. אז תראי, זה מאוד אופייני, במיוחד עם תחילת הדרך, היא דרך פסטיבלים וסדנאות ספציפית של מיניות, שבהם זה מה שכאילו רואים, כי כולם, בסדר, כולם עם כולם, ובסדנאות של טנטרה, לא בסדנאות שלי, לא בסדנאות שאני מעבירה. ואז יש איזה מין תפיסה כזאת, אוקיי, אם אני כזאת עושה סקס, או פשוט מראה את עצמי, או מסתובבת בעירום, גם אני בהתחלה הייתי מסתובבת, כי זה היה נראה לי נורא מגניב, פשוט נורא נהניתי מזה, שהיו פסטיבלים שאפשר היה להסתובב בהם בעירום, כי זה היה מקובל, וסוף סוף כאילו, אוקיי, סוף סוף אפשר להסתובב בעירום, היום אני לא אעשה את זה, אני גם לא נכנסת לנחל אפילו בעירום, כזה. כן, רק אם זה ממש פינה מבודדת, כי היום אני מבינה הרבה יותר שזה לא תמיד הדבר הנכון לעשות, וזה לא תמיד מותאם. זה לגבי נגיד עירום, ולגבי מיניות, בעצם אני גם בתוך התהליך שלי, עברתי תהליך, אני בכלל הייתי כאילו עוד לפני עולם הטנטרה, מבחינתי הייתי באמת, מיניות היה בשבילי דבר מגניב, לא הייתי מתייחסת לזה יותר מדי, אם הייתי בתקופות בלי בן זוג, הייתי יכולה לעשות מלא סטוצים, כשהייתי עם בן זוג הייתי עם בן זוג, אבל בין לבין, מלא סטוצים, ולא היה לי שם שום דבר, כאילו ממש לא היה לי אכפת. בתקופות, אבל אני מדברת על לפני מלא שנים, ודווקא ככל שיותר ויותר העמקתי ולמדתי וחקרתי, וטראומות צפו ועלו ונוקו וכולי, הפוך. זאת אומרת, אני מבינה היום כמה האנרגיה המינית היא אנרגיה שהיא מאוד עדינה, עם כמה שהיא עוצמתית, היא גם מאוד עדינה, זאת אומרת שכמה שאני יכולה להיות מושפעת ממי שאני עושה איתו אהבה, או מקיימת איתו יחסי מין, כמה האנרגיה שלו יכולה להיכנס אליי, וכמה משהו שמתחלף בינינו, ואז אני הרבה יותר סלקטיבית, זאת אומרת, אני מאוד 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 סלקטיבית עם מי אני מקיימת יחסי מין, ואפילו עם מי אני מניעה אנרגיה מינית, אני לא מדברת על יחסי מין עם חדירה, אפילו לא זה. כאילו, איפה אני מוציאה החוצה את האנרגיה המינית שלי. מה זה אומר מניעה את האנרגיה המינית ממנו? אני יכולה להניע את האנרגיה המינית שלי בריקוד למשל, אוקיי? אז זה אומר שאם את פוגשת מישהו והוא מרגיש לך אנרגטית לא נכון, אני לא, את לא תביא את תעצרי את האנרגיה הזאת? היא לא תבוא. היא פשוט לא תעלה. היום היא לא תעלה. בגדול, ככל שאנחנו עושים יותר תהליכים ומדייקים את עצמנו, אז אנרגיה מינית תצא בצורה הטובה שלה באיזשהו מקום שהיא מרגישה בטוחה. איפה שיש ביטחון. ואז אם יש לי ביטחון עם מישהו, מישהי או סביבה, לא משנה, אני יכולה גם לרקוד באיזשהו מקום, אני לא צריכה לרקוד עם מישהו, אז האנרגיה המינית שלי היא תעלה, היא פשוט תעלה, ואני ארקוד ואני ארגיש אותה. ואם אני לא מרגישה בטוחה, יכול להיות שאני אפילו לא אקום לרקוד. מעניין. אני בתחילת דרכי הייתי ממש כזה, מפחדת מהאנרגיה הזאת, ממש כזה, לא נתתי לה מקום,
הייתי סגורה, הייתי חסודה באיזשהו מקום, והתהליך שלי היה רגע להסכים בכלל לפגוש את האנרגיה הזאת, ולהבין שגם אם אני מביאה את האנרגיה הזאת במרחב, אני לא צריכה לעשות איתה כלום, ואני יכולה לשמור על הגבולות שלי. אז זה כאילו, זה כבר איזה שלב כזה שאת רגע בוחרת, שכבר יש לך את זה, יש לך את האנרגיה, את יודעת לעבוד איתה. וזה שלב כזה נורא מתקדם, שאת, אוקיי, האנרגיה בכלל לא תצא פה, כי זה לא מרחב בטוח, ואני סומכת על האנרגיה. אבל יש שלב ראשון שבכלל להבין שיש את האנרגיה הזאת, ולתת לה רגע מקום. כן, אז אני כן חושבת שאולי בשלב הראשון שנכנסתי לתוך העולמות האלה, אז הייתי הרבה יותר פתוחה. זה לא אומר שהייתי במיניות עם אנשים יותר, אבל כן הייתי פתוחה במרחב להביע את האנרגיה המינית שלי, וכמו שאת אומרת, כאילו, וגם הרגשתי בנוח להסתובב בעירום, לא היה לי אכפת כזה. אבל ככל שיותר ויותר עשיתי תהליכים ועבודה, ואני עובדת עם אנשים, אז משהו נהיה הרבה יותר מדויק, זה לאו דווקא עצור כמו מדויק. ואז אני יכולה להגיע למרחב, למשל, אני עכשיו באיזשהו קורס ריקוד עם נשים. דווקא שבוע שעבר עשינו שיעור על האנרגיה המינית. ואני עפתי, תוך כדי ריקוד והבעה קולית. שאת מעבירה. לא, זה קורס שאני הולכת ומשתתפת, אני אוהבת ללכת להשתתף בכל מיני דברים. אז בגלל שזה מרחב של נשים, ומרחב שאנחנו כבר בונות אותו הרבה זמן, הרגשתי הכי בנוח, אבל זה לא אומר שכאילו היה משהו מיני במרחב הזה, אלא אני עם עצמי יכולתי לתת לה ביטוי ולהרגיש אותה. פשוט הרגשתי מלא עונג. אבל אני יכולה להגיד שבמקומות אחרים, חברתיים למשל, לא תמיד אני מרגישה בטוחה, ואז או שאני לא יקום לרקוד, או שהיה לי איזשהו אירוע חברתי כזה, גם לא מזמן, שהלכתי הצידה, ולקחתי את האנרגיה המינית הזאת עם עצמי, בטבע, עם העץ, עם האדמה, כי הרגשתי שאני רוצה לתת לה מקום, וזה לא היה המקום. אני הרבה פעמים, כשאני מגיעה לאיזה מרחב, או שאני באיזו תקופה קצת קשה, אז האנרגיה הזאת היא נסגרת, ואני לפעמים גם מתבאסת כזה, כי בא לי כל הזמן להיות פתוחה, וכל הזמן להרגיש את האנרגיה הזאת, וכל הזמן להרגיש שמותר. ואני כאילו אומרת, וואי, זה כאילו מהמם, את מכבדת רגע את זה שהיא לא תמיד צריכה לבוא. כן. ולא בכל מקום, ואפילו יכולה לעלות, ואת אומרת, לא, פה זה לא בהכרח המקום כמו את מכבדת את האנרגיה הזאת, יש המון כבוד לאנרגיה. אצלי זה גם, אז לא דיברתי על אנרגיית הקונדליני, אבל אצלי כשהאנרגיה המינית עולה, זה כי הקונדליני עולה. והקונדליני זה אנרגיה מינית הרבה יותר חזקה ועוצמתית, שחוויתי את התהליך הרבה שנים, אני חווה את התהליך שלפעמים היא עלתה, ועד היום לפעמים היא יכולה לעלות בלי היא לא שואלת אותי. היום זה הרבה, אז יש לי איתה ממש שיח. אז מה ההבדל בין האנרגיה המינית לאנרגיית הקונדליני? זה לא כזה כמו... לא, זה לא אותו דבר. אנרגיית הקונדליני זאת כמו ישות בעצם, שהיא זורמת בגוף, וכשהיא זורמת בגוף היא כמו מדיסין. היא מתחילה לייצר ממש תהליך של ריפוי ולגעת בכל המרכזים ולהתחיל לשחרר דברים. אז התופעה של הקונדליני כשהיא זורמת בגוף זה לא כמו סתם להרגיש כזה רטט נעים וחרמנות. זה משהו שהוא יכול להיות נורא חזק ועוצמתי. זה יכול להיות רטטים נורא חזקים, זה יכול להיות גם אפילו לפעמים כזה הבעות קוליות בלתי נשלטות, צחוק בלתי נשלט, בכי בלתי נשלט, רעידות. היום אני הרבה יותר שולטת עליה, והיא יכולה להיות כזאת עדינה, ויש לי איתה ממש שיח. זה ממש חברה. כן. כן. יש לך כבר היכרות איתה. ממש, כן. אבל נראה לי שאנחנו, כאילו בעצם נולדנו עם האנרגיה הזאת פתוחה, והיא כמו נחסמה במהלך החיים, נכון? האנרגיית הקונדליני, אנחנו רובנו, אני לא יודעת אם נולדנו איתה פתוחה, אנחנו נולדנו עם האנרגיה המינית פתוחה. אנרגיית הקונדליני היא משהו שהוא מאוד כזה איזוטרי, שהוא מגיע בעצם מעולם הטנטרה ומעולם היוגה, משהו מאלפי שנים, שהוא נחקר ויש לה המון דרכים להתעורר, אבל לכל אחד מאיתנו יש אותה, רדומה. אני לא יודעת להגיד לכם אם הגענו איתה, יש כאלה אנשים שכן הגיעו איתה פתוחה, ויש אנשים שלא, כי זה גם מגיע איתנו מגלגולים קודמים, אם היא פתוחה או לא. אבל זאת אנרגיה הרבה יותר עוצמתית וחזקה מאנרגיה מינית. זה משהו שהוא ממש כמו לקחת מדיסין. כשלוקחים מדיסין, משהו שהיא משנה תודעה. אז איך בכלל מגיעים לגשת אליה?
אני שומעת הרבה נשים שהן בכלל לא מחוברות לגוף, כאילו, את מדברת פה על כן. רטטים ועל לצחוק ועל בכי ועל האנרגיה הזאת שהיא כמו איזו ישות, יש נשים שבכלל אין להן את הקשר הזה לגוף. נכון, אז זה כמו, אנחנו רגע התחלנו מהדבר הכי מתקדם, בסדר? ואז נחזור רגע לקרקע, לזה שבעצם, כדי בואו נתחיל מאנרגיית החיים. מזה שיש כל כך הרבה סיבות, לצערנו, בחיים שלנו, שמורידות את אנרגיית החיים. יש כל כך הרבה דברים במציאות שלנו, במיוחד סטרס ופחד וחרדה, ועוד המון דברים שאנחנו עוברים היום ושעברנו. אז הדבר הזה בעצם, בפני עצמו, הוא מוריד את אנרגיית החיים. אז יש המון דברים קטנים שאפשר לעשות, קודם כל רק בשביל להאיר את אנרגיית החיים. שזה דברים נורא פשוטים, כמו לגעת בגוף, כשאנחנו מתקלחות, וכזה להרגיש את הגוף, כמו לרקוד קצת, כמו לצאת לטבע, דברים מאוד עדינים ופשוטים. או כמו גם לעבור איזשהו תהליך טיפולי, ולהתחיל להתחבר לגוף, להתחבר גם לגוף הרגשי. כי זה עובד ביחד. כי אנחנו בעצם חברה מודרנית, ואנחנו רובנו כל היום בראש, וכשמתחילים לעשות תהליכים בכל מיני דרכים, אז רגע להתחבר לגוף, ומה אני מרגישה, ומה אני מרגיש, ולהתחבר לעברי המין, זה כזה, יש המון דברים. קודם כל רק לעורר את אנרגיית החיים. ואז כשאנרגיית החיים יכולה כזה, הבטריה מתמלאת, אז יש יותר אנרגיה מינית, ואז אפשר לעבוד על עוד דרכים, להאיר גם את הקונדליני, ואז שם יש חגיגות. כן. בואי נחגוג. כן, כאילו הלכנו נורא קדימה, וזה נורא מסקרן אותי, כי בא לי ממש כזה לשאול מלא שאלות על הקונדליני, אבל בא לי רגע לחזור לטנטרה כדרך חיים. כאילו איך, הרי עד שנגיע לשם יש איזושהי דרך, אבל רגע שנייה, כמו לשנות את הראייה שלנו על החיים, את התפיסה הזאת, כן. שכולנו חיים באיזה מרוץ כזה שצריך להגיע לאנשהו, צריך הישגים, צריך כסף, צריך לשלם חשבונות, והטנטרה, הטנטרה לא אומרת שלא צריך כסף ולא צריך לשלם חשבונות. זה העניין, הטנטרה נוצרה בהתחלה דרך, בטיבט, דרך נזירים שהיו מתרגלים מדיטציה. רק נזירים בהתחלה תרגלו מדיטציה, ובכלל תורות רוחניות היו רק לאנשים שהם נזירים, שהם לא מקיימים יחסי מין ומשפחה והם לא עובדים. וככה היא איכשהו הגיעה שם לטיבט והתחילה לנדוד לסין ולהודו, והיא התחילה להגיע לאנשים שכן עובדים וצריכים כסף ומקיימים משפחה ומקיימים יחסי מין. ובעצם הטנטרה מה שהיא עושה זה שהיא מחברת בין החומר לרוח. והיא בעצם, החיים בדרך הטנטרה הם גם וגם. שהכל אפשרי בו זמנית, שאני יכול להיות ויכולה להיות בן אדם שגם מתרגל תרגולים רוחניים, אבל גם חשוב לי הכסף שלי והפרנסה שלי והעבודה שלי והאוכל שלי וכל הדברים שקשורים לגוף וגם המיניות שלי. אוקיי? זאת אומרת שאני יכולה להיות גם בן אדם מאוד רוחני, אבל גם מאוד גשמי, בו זמנית. כאילו יש בה משהו שמאפשר, יש בה משהו שהוא כן. פתוח. כן. כמעט ואין לא. אין לא. בטנטרה יש רק כן. זאת אומרת, זה גם נורא תלוי עם איזה זרם את תשאלי, אוקיי? כי יש טנטרה צד ימין, טנטרה צד שמאל, ויש כן חוקים בטנטרה צד ימין, לא משנה, לא ניכנס לקטע הפילוסופי הזה, אבל כן, אבל באחד מהצדדים, שם הכל מותר, ואז גם אפשר למצוא טקסים שקשורים למוות, וכל מיני דברים, טקסים שעושים עם בשר, ולא יודעת מה, כאילו. יש מלא דרכים. ואיך אנחנו רגע ננגיש את זה לצופים בבית, שהם כזה, מסקרן אותם בכלל מה זה טנטרה, שהם באו לפרק הזה, כי טנטרה שווה מיניות, ורגע אמרנו שזה לא כן. רק, שזה רק חלק. אז אני חושבת שזה בסדר, שאנשים מגיעים לעולם הטנטרה דרך השער הזה של מיניות, כי רוב האנשים יגיעו אליו דרך השער של מיניות ולא דרך שער של רוחניות. יש מעטים שיגיעו אליו דרך השער של רוחניות, אבל להבין שאם אנחנו רוצים באמת את המיניות הטנטרית, את המיניות האקסטטית, את זאתי שהכל כזה נהיה כמו הפרחים האלה, שהם מאוד כזה וואו, אני מסתכלת עליהם, זה נראה לי פה איזה משהו פסיכדלי כזה, בלי שלקחתי כלום, אוקיי? לא ברצינות. אז כזה, לחיות את החיים ככה, אז צריך לעבור דרך. והדרך הזאת היא להסכים וגם לפגוש את הצדדים החשוכים.
ולהסכים לפגוש גם את הרגשות הקשים. בעצם הטנטרה מקבלת את הכל, היא מקבלת גם את האור וגם את החושך, גם את הטוב וגם את הרע, גם את הרגשות האקסטטיים, אבל גם את הרגשות הנמוכים. זאת אומרת, זה להסכים להיות בכל המקומות. זה בעצם להסכים להכיר את כל מי שאני. כן. ולא להגיד, אוקיי, זה הצדדים הטובים שלי, אז אותם אני אראה, ואת הצדדים הרעים שלי, הפחות טובים, במרכאות אני עושה, אז אותם אני אשים בצל. זה לא רק לא להראות, זה גם לקבל אותם. זה להבין שלא משנה כמה אני אתרגל תרגולים רוחניים ומדיטציות ולא יודעת מה אני אעשה. אני אנושי ואני אנושית, ויש בי גם תכונות לא טובות, ולפעמים אני גם רעה, לפעמים אני כועסת, לפעמים אני, לא יודעת, מפחידה, יש בי את כל הצדדים. וגם בא לי להגיד משהו שאולי הוא קצת טריקי, אבל הרבה פעמים שפגשתי בעצמי מקומות שאני פחות אוהבת, וניסיתי להזיז, וזה לא הלך, וזה בא הם באו יותר חזק. באו יותר חזק ומכל כיוון, והיקום כזה מלא שיקופים, באיזה שלב אמרתי, אוקיי, ואז זה משהו שם השתנה. כן. כאילו, שוב, זה לא, זה טריקי, כי אני לא רוצה להגיד לאנשים, אוקיי, תקבלו את הדבר כדי שזה ישתנה, כי אז זה לא... קודם כל אפשר להגיד, אני כן יכולה להגיד לאנשים... כמו לא לעשות מעקף רוחני, זה מה שאני... לא, לקבל את מה שיש. זה גם, תראי, יש היום המון שיטות, טיפול וקואוצ'ינג וכאלה, שלמדתי בדרך, והן כולן מדברות את אותו דבר. סתם, עכשיו עלה לי לקבל את מה שיש, שזו שיטה של ביירון קייטי, כאילו לאהוב את מה שיש. זה מאוד טנטרי. הטנטרה פשוט אומרת, אוקיי, זה מה יש. אז אני אוהב את מה שיש. אז הכל זה טנטרה. הכל זה טנטרה. בתכלס הכל זה טנטרה. פשוט יש לזה כל מיני כותרות, ואנשים יצרו כל מיני שיטות. היום, באמת, אפילו כל השיטה של ג'ו דיספנסה, של השיטה של תרגולים שלו, של הנשימות, זה מגיע מעולם הטנטרה, הוא בכלל בן אדם יוגי. שיטות של יצירת מציאות, זה כאילו, כל השיטות של העבודה הסומטית שיש היום, הן מגיעות מעולם הטנטרה. אז איך מתחילים בכלל לגשת להוויה הזאת? כי אני רגע חוזרת שוב פעם, נכון, זה בסדר שאנחנו רוצים לעשות כסף, וזה בסדר שאנחנו חיים בעולם שהוא כזה, ואנחנו לא באיזה מנזר בהודו, אבל איך בכלל מתחילים לקבל? כי אנשים בתסכול, אנשים בהשוואתיות, אנשים כמו באיזה מרדף כזה. תראי, זה בעצם, עולם הטנטרה זה שווה ערך לעולם ההתפתחות, ההתפתחות האישית. מתוך ההתפתחות האישית אפשר גם להגיע להתפתחות רוחנית, אבל בן אדם צריך קודם כל לרצות לעשות שינוי. ואז השינוי הזה גם יכול להגיע דרך, כמו שאמרתי, סתם עכשיו אמרתי, שיטה של ביירון קייטי וג'ו דיספנסה, כן, יש עוד מיליון שיטות. אפשר גם ללכת לשיטות האלה, זה ממש בסדר. עולם הטנטרה, מה שהוא מציע הרבה תרגולים שהם מאוד פיזיים. תרגולים כמו, של חיבור לגוף, תרגולים כמו יוגה, יוגה זה אחד מהתרגולים, ונשימות, ומדיטציות, ותנועה, ומגע, כן, גם מגע זה רק אחת מהטכניקות של עולם הטנטרה, ביניהם גם עיסויים, אבל זה ממש לא הדבר העיקרי. אני מציעה, אני היום מצאתי מועדון דיגיטלי כדי לאפשר לאנשים בכלל להבין מה זה ולהתחיל לתרגל, אבל אני חושבת שזה, אם בלי ללכת לשום מקום, זה להתחבר לחושים, וזה להתחבר לרגע. זה להיות בכאן ועכשיו, ולשים לב מה אני רואה ומה אני רואה. כאילו, אני עכשיו פשוט נסחפתי עם הפרח שיש פה, באמת. בחיים לא התלהבו מהפרח הזה. אמיתי, כאילו. אז זה כזה, זה להסתכל רגע, פשוט לפתוח יותר את הראייה, זה לפתוח את השמיעה, זה לקום בבוקר ולהקשיב לה, אם יש לכם ציוץ של ציפורים, אבל לא משנה, כאילו, גם אם זה מוזיקה, אז קצת יותר להקשיב למוזיקה, לשים לב כשאנחנו אוכלים, אז לטעמים, לשים לב לריחות, בכלל להתחיל להכניס כזה ריחות, מגע, כאילו גם להיות במגע וגם לשים לב לבדים, איזה בד נוגע בי, איך אני, כשאני מתקלחת, אחד מהתרגולים שאני נותנת לאנשים זה, אוקיי, כשאת מתקלחת, פשוט תקלחי את עצמך, תשימי לב איך את מסבנת את עצמך, איך את מורחת קרם גוף, תהיי רגע בתשומת לב לזה. זה הדבר הכי בסיסי שכל אחד יכול לעשות, לא צריך שום שיטה, לא צריך שום שיעור, שום טיפול. אז יש פה איזה טיפ רגע, הצופים בבית, שנייה לפתוח את החושים. כן. להיות רגע, להביא איזושהי נוכחות בעצם לכאן ועכשיו, ומה אני רואה, מה אני מריח, ולהתחיל לעבוד עם הדבר הזה.
שזה כבר מחזיר איזה, כן, איזושהי נוכחות, ואז האנרגיה יכולה קצת לחיות. שדרך אגב, אם אנשים יעשו את מה שאמרתי בזמן מיניות, כבר המיניות שלהם תשתפר פלאים. אם הם רגע רק ישימו לב למה הם רואים, שומעים, מריחים, תואמים ומרגישים בזמן מיניות, זהו, לא צריך לבוא לשום סדנת טנטרה. הלוואי וזה היה כזה פשוט, כי רוב האנשים הם בראש, ואיך אני נראה, ואיך אני צריך להיות, וחוזרים רגע, איך ראיתי בפורנו, ומה התנוחה. ורגע, ואני לא מצליח להגיע, ומה עם האורגזמה, ומה עם השפיכה, ומה הוא חושב, ואם אני עושה לו טוב, אז זה מלא מלא מלא, אז לא. וכל זה התעסקות פה. נכון, בראש. זה לא להיות... אז הטנטרה זה קודם כל להיות בגוף. אז זה להחזיר את התודעה לגוף. מה אני מרגישה. כאילו לא איך זה נראה, ואם זה יפה, ואם נעים לו, אלא מה נעים לי, מה אני מרגישה, איפה זה בגוף שלי עכשיו. נעים לי המגע שהוא נותן לי, או היא, לא נעים לי. כן, אבל זה יותר מורכב מזה, כי יותר קל לעשות את זה עם עצמי, אוקיי? קודם כל להתחבר לחושים עם עצמי. ואז כשאני כבר עם בן או בת זוג, אז שם כבר נכנסים המון דברים אחרים, שם נכנסים המון רגשות, והבושה, והאשמה, ופחד, ואז שם צריך גם ללמוד לדבר. צריך ללמוד להגיד, אם לא נעים לי, אז להגיד את זה, ובכלל להתחבר למה אני רוצה או רוצה, ואז לדעת לתקשר את זה, אז אנחנו רגע כן חזרנו למיניות, כן, איכשהו זה בתוך השיחה, אבל זה נכון לא רק למיניות, זה נכון לכל כך הרבה מצבים. היום אני יכולה ללכת לאירועים חברתיים, ויכולה ללכת לאיזה מסיבה או הופעה ששילמתי אולי הרבה כסף ונרשמתי מראש, אני אגיע ומשהו לא נעים לי, אני קמה והולכת הביתה. אני. כן. אבל אני יודעת שהרבה אנשים לא יקומו ויעשו את זה, כי הלא נעים לי הזה מנהל המון, מאוד מנהל אותנו. נכון, וזה גם שלב רגע להסכים להיות בהקשבה למה נעים לי, אבל יש שלב קודם אולי שבכלל לשים לב. שאנשים נכון. בכלל לא שמים לב, נכון. לא נעים להם, הם נשארים שם, אם זה אירוע חברתי או אם זה במיניות, הם נשארים שם ואז האנרגיה מתכווצת. כן, שזה בעצם מוביל אותנו לתרגול העיקרי בטנטרה, שזה מדיטציה. תמיד חוזר לשם, נכון, לא יעזור. נכון, זה התרגול. וכשאני נחשפתי לעולם הטנטרה, נחשפתי אחרי שתרגלתי יוגה ומדיטציה כבר קרוב ל10 שנים, וזה היה לי מאוד ברור שכל היכולת המדיטטיבית שבאתי איתה, כאילו, אוקיי, אפשר להשתמש בזה גם למיניות, איזה מגניב, או להשתמש בזה לכל מיני תרגולים אחרים שיש בעולם הטנטרה, מיניות עם עצמי, או תנועה, או מה שזה לא יהיה. לי זה מאוד טבעי, כמי שמתרגלת יוגה ומדיטציה שנים. אז כן, תרגולי יוגה ומדיטציה, זה גם, אם יש איזשהו טיפ לתת לאנשים, כן. מדיטציה. יוגה ומדיטציה. אפילו לא יוגה, תעשו מדיטציה ומשהו עם הגוף, לא משנה מה זה. כאילו, תלכו לחדר כושר, אבל תשימו לב לגוף תוך כדי האימון. תרוצו, אבל תשימו לב, לא משנה מה שאתם עושים, אבל תהיו בתשומת לב לגוף. בתחילת הפרק דיברת על מקלחת. נכון. כאילו, לסבן את עצמי כשאני באיזה... בתשומת לב. בתשומת לב כזה, מה נעים לי, מה בא לי. כן, אבל אם אנחנו מדברות רגע על אנרגיית החיים, על להניע את אנרגיית החיים, אז הדבר הזה של תנועה הוא נורא חשוב. אז כאילו זה לא, אם אני רק אשב למדיטציה כל הזמן ואתקלח, זה נחמד, אבל כן הייתי מוסיפה לאנשים איזושהי פעילות גופנית. לא משנה, תעשו הליכה, תעשו צ'יקונג, whatever, תשחקו טניס, אבל בתשומת לב. אז להניע את הגוף בתשומת לב. כן. זה הטיפ שלך. כן, כאילו מבחינתי יוגה וריקוד ועוד כל מיני דברים זה נהדר, אבל תעשו מה שאתם אוהבים. כי אין אמת אחת, זה לא אומר שאני חייבת לתרגל יוגה. כן, בתוך יוגה יש תרגולים שהם ספציפית מאוד עוזרים להניע את האנרגיה בגוף, הם מכוונים לזה. כן, נראה לי שהדבר הכי משמעותי שאני כזה לוקחת מהשיחה הזאת, שאין צריך בטנטרה. כן. אין צריך. לא. זה נורא קשה. כן. זה רגע לשחרר זה קשה. וזה חוזר למה שאת אמרת מקודם, על החוסר שליטה. כי בעצם הטנטרה אומרת מה נכון לי כרגע, לא מה צריך. ואנחנו זקוקים לוודאות,
כי זה נורא נורא מפחיד, כי גם ככה הכל זמני וחולף, אבל הטנטרה גם מתבססת כן באיזשהו אופן על הפילוסופיה הבודהיסטית, שאומרת שהכל זמני וחולף, ואין במה להאחז בעצם. ואם אנחנו מסכימים, כי בכל זאת היא כן רוחנית, כן. ואם אנחנו מסכימים להבין שזה מה שיש, אז יותר קל, כאילו זה פחות סובלים, זה לא שלא חווים כאב, לגמרי פוגשים, אני פוגשת רגשות דחוסים, אבל ברגע שאני מסכימה לפגוש את הרגשות האלה עד הסוף, זה חולף באיזשהו שלב, כמו שאמרת. ומה זה אומר לפגוש אותם עד הסוף? מבחינתי זה ממש להניע את זה, זאת אומרת, אם אני מרגישה עצב, אז אני אבכה, אני אכנס לתוך איזשהו רגע של אבל כזה, ושל בכי מרורים, כאילו של ממש. עד הסוף. עד הסוף. ואם אני כועסת, אז אני אחס, עכשיו אני אשתדל לא להוציא את זה על מישהו אחר, כן? פעם הייתי מוציאה את זה על אנשים אחרים, אז היום אני אולי אלך לטבע, ואולי אני אלך לטבע וירוץ ויצעק, או שאני ירביץ לקריות, או שאני אעשה משהו, שאני אשיר נורא נורא חזק, ואני אעשה משהו שמניע את האנרגיה הרגשית הזאת, כדי לשחרר אותה. ואם עושים את כל הדבר הזה, בסופו של דבר זה פוגש אותנו גם במיניות שהיא פתוחה יותר. נכון. כי אם יש מלא רגשות ומקומות דחוסים בתוכנו, אז גם האנרגיה המינית שלנו תהיה בהתאם. נכון. אז לכו, תרביצו לכרית, תרוצו, תרקדו, תנשמו. תסבנו את עצמכם. ותסתכלו על פרחים ככה בפליאה. לא, הם היו יכולים לראות את הפרח הזה, תקשיבי, יש פה כזה. וואו. טוב, אנחנו כזה לקראת סיום. יש פה מלא תוכן מעניין וממש מסקרן, גם מלא דברים שאי אפשר להכניס בפרק כזה קצר. יש לך עוד משהו לומר? אני לא יודעת אם יש לי משהו לומר. כן, בא לי בעיקר להגיד שהכלים של עולם הטנטרה הם כלים שהם נפלאים, והם יכולים להיות גם מאוד עדינים, והם מתאימים לכולם, ולא צריך להיות בזוגיות בשביל לתרגל טנטרה. וזה כלים שיכולים ממש להציל חיים גם, ולעזור לאנשים לצאת גם ממשברים מאוד קשים, ומתקיעויות, ומחסימות, ומכאבים. כמובן, יש כל מיני דרכים לעשות את זה, אפשר לעשות את זה בליווי, אפשר לעשות את זה מאוד בעדינות, אבל נורא נורא חבל לי שיש בעצם את הסטיגמה הזאת על טנטרה, שזה עיסוי עם happy ending, כי זה לא, זה כאילו, זה קצה הקרחון של משהו שהוא פשוט מופלא, והוא גם נורא פשוט, ואנשים יכולים לעשות את זה עם עצמם בחינם גם, כאילו, זה ממש פשוט. רק ללמוד את הדרך הזאת. להסתכל על פרח, זה ממש, זהו, כאילו, לא צריך יותר. כן, ואת גם מנחה בהמון סדנות, בהמון כנסים של מסעות הלב. כן, בחלקם, לא בכולם. בהרבה. יש לך את הקונדליני, יש לך שם... כן, אבל אני בעיקר מגיעה לקוסמיק ולתיבת נוח, כן, כאילו למסעות הלב יש כזה... נכון, יש הרבה דברים טובים ומעניינים. לא, אבל יחסים ואינטימיות, גם לשם אני מגיעה, כן. נכון, אמרת. כן, אני בעיקר כשאני שם, אני מעבירה סדנאות טנטרה, לפעמים לזוגות, אם זה בתוך התיבת נוח, אבל בתוך הקוסמיק והאינטימיות אני הרבה פעמים מעבירה דברים שהם קצת חיבור כזה של יוגה וטנטרה, ומביאה את העולמות האלה, וקונדליני ועוד, ועבודה עם נשימה, ועצירות נשימה, וכזה, כן. מלא דברים. מלא דברים, ויש עוד, זה טעימות. מלינה, ממש ממש תודה. ממש תודה, היה לי מעניין. ואם נהניתם מהפרק, אתם מוזמנים לעקוב אחרי מסעות הלב ואחרי מלינה. ונתראה בפרק הבא. תודה.